אנחנו נמצאים בכושר טוב, בתקופה טובה, כמו שאמרת, אנחנו באמת עושים תוצאות יפות. אני מרגיש גם באימונים את החבר'ה שהם הרימו את הרמה גם באינטנסיביות. חשוב שאנחנו נמשיך ככה, ולגבי קבוצות אחרות אנחנו באמת לא מסתכלים על אף אחד. חשוב שאנחנו נראה טוב, אנחנו נגיע כל משחק עם גישה טובה, כמו שאני אומר תמיד, ונסתכל על עצמנו. בסוף אני מאמין שיהיה בסדר. לא פשוט לבוא ולהיות ברמה גבוהה ובכושר טוב, שאתה לא מתאמן ביחד ואתה לא באינטנסיביות, ואנחנו בתקופה האחרונה משחקים הרבה, ואנחנו נפגשים המון ביחד, והרבה שיחות אישיות שלי יש עם שחקנים, הרבה וידאו אישי, וידאו קבוצתי, יש על מה לתקן, ובסוף זה בא לידי ביטוי גם במגרש. אתמול ישבנו הצוות, ראינו אותם באמת הרבה זמן, אחרי האימון, קבוצה מאוד מאוד איכותית, מאוד מסוכנת, עם שחקנים זרים שהם כמה מהם מאוד מנוסים בליגה, מאמן איכותי, מאמן טוב, באמת שאני מאוד מעריך. אנחנו בסוף משחקים בסמי עופר, אנחנו מכבדים כל יריבה, אבל בסוף המשחקים תלויים בנו. אם אנחנו נבוא עם הגישה שאנחנו באים במשחקים האחרונים, אז אני מאמין שאנחנו נשאיר את הנקודות בסמי. זה קודם כל מכבי חיפה, אני תמיד אומר את זה, וזה לא משנה מי תהיה היריבה. אני בטוח שריינה יבואו, הם נקודה מתחתנו, הם יבואו באמת לשחק, כן בדיוק, זה גם קבוצה שבא לשחק כדורגל ובא ללחוץ ובא לשחק התקפי, אנחנו נהיה מוכנים לכל סיטואציה ואני בטוח שיהיה משחק מעניין וטוב. לגבי חג'אג' זה שחקן שאני מכיר, גם שהוא שחק בנוער של מכבי חיפה וגם בשנתיים האחרונות הוא שחק בהפועל עפולה ביחד עם שריף, ונכון, הוא לא אחד שכובש המון שערים, אבל זה אחד שעובד קשה. תחילת עונה, באמת, הוא היה המון המון משחקים, לא היה בכלל בסגל, ולא ראיתי אף פעם פרצוף חמוץ, בא להתאמן כל אימון, ילד באמת איכותי וטוב, ובסוף עבודה קשה משתלמת, ואני הכי גאה בו. ולגבי ענן, ענן, שחקן שבליגה פחות הלך לו מבחינת שערים, היה לו, אני חושב, איזה שער או שניים באירופה, אבל זה משהו שאנחנו מצפים, וישבנו איתו המון בתקופה האחרונה שהוא צריך להיכנס ולהיות קרוב כל פעם לפרנזי ולייצר משם השערים. אני שמח שהגול הראשון הגיע בחדרה, אני מקווה שזה ימשיך גם מחר ובמשחקים הבאים. לכיף גדול שהקהל חזר, הוא היה חסר לנו מאוד. זה לא אותו דבר, אתה יודע, גם אתה נכנס לסמי, אתה רואה את היציעים ריקים, זה לא כיף, אבל אנחנו צריכים מאוד שהוא חזר. ואנחנו מקווים שהוא יחזור במלואו כמה שיותר קרוב. ריינה היא קבוצה איכותית וטובה. אנחנו מכבדים אותה, אבל בסופו של דבר הדברים הם תלויים בנו. אנחנו צריכים לבוא ולעשות את העבודה שלנו, להשאיר את הנקודות אצלנו. התקופה האחרונה היא תקופה מאוד עמוסה במשחקים, ואני מרגיש הרבה יותר טוב ממשחק למשחק. ברור שזה חלום שלי מאז שאני ילד להיות במכבי חיפה וללבוש את המדים האלה. בתחילת הדרך, בחיים היותר בוגרים שלי בכדורגל זה טיפה הייתי צריך לצאת להשאלות ולצבור עוד ניסיון ועוד ביטחון, כי בסופו של יום להיות שוער של מכבי חיפה אתה צריך לעבור איזה כברת דרך מסוימת, ואני שמח על הדרך שעברתי, למדתי ממנה המון ו... אני מרגיש גם את זה במשחקים, כל הזמן אני מתקדם ממשחק למשחק וצובר עוד ביטחון, אני מרגיש טוב מאוד. חד משמעית, אני חושב שהפרויקט הזה של הפעולה הוא במה הכי טובה לשחקנים שהם מסיימים נוער, כי בסופו של יום אני הייתי גם לפני שהיה את הפרויקט הזה, ורוב השחקנים יצאו להשאלות בכל מיני קבוצות, והם התקשו למצוא את הדרך חזרה, באמת מעטים מאוד, אבל... פרויקט של הפעולה הוא מאוד טוב, כי אתה מקבל את הבמה, יש לך את השקט המקצועי גם להתקדם, ועובדה שיש לך פה שני שחקנים שחזרו ומרגישים שזה עשה להם טוב ובאמת קדם אותם מקצועית.